אוטומטית בעינינו לפחות בארצות הברית, ב-FDA, אתה, לא יודע בין כמה אתה בדיוק תכף את זה, אבל אתה התחסנת לחיסון השלישי, גם אני, אורלי עדיין לא הגיע זמנה, כמה זה מטריד אנשים שכבר התחסנו ומתחת לגיל 65, זה לא אסון כזה גדול. תראה, אני, כמו שאמרת, באוכלוסיית הסיכון, חודשים, אני אומר בכתב ובעל פה, שהפתרון היחידי לבעיית הקורונה, כמו בנגיפים אחרים, הרי היו עוד נגיפים, הפתרון היחידי זה חיסון של אוכלוסיית הסיכון. זה מה שאמר ה-FDA גם. זה מה שאנחנו יודעים מנגיפים אחרים. קח את השיתוק ילדים, אנחנו מחסנים את הילדים שהם אוכלוסיית הסיכון, מחסלים את המגפה, אבל אנחנו לא מחסנים נגד שיתוק ילדים בבתי אבות. ופה זה הפוך על הפוך. מה רוצים מהילדים? זה לא מחלת ילדים. זה מחלה, סליחה על הביטוי, אבל מותר לי בוודאי להגיד, מחלה של זקנים. אז מחסנים את, כן, כן, קראתי, ראיתי את זה היום, הילד שדומע, התעללות בילדים, על כלום. אבל אוקיי, אז בוא נפריד, אתה בעצם מפריד את הילדים מהמבוגרים, נכון? כי, ובעצם אומר, לא זה לא טוב, אלא אנחנו לא יודעים. בואו נגיד, אחת ולתמיד, אנחנו לא יודעים, וכשלא יודעים צריך לחכות. יש מין כלל כזה גם ברפואה, נכון? אני אהיה כללי. אוקיי. אי אפשר לעצור את הנגיף. זה הזיה. לא תווים ירוקים, ובנתב"ג אפשר לקפוץ על הראש, וזה הכל חלומות באספמיה. אי אפשר לעצור נגיף של דרכי הנשימה, שהוא כל כך מדבק. למזלנו, יש חיסונים, כמו בנגיפים אחרים, שום דבר לא התחדש. את מי מחסנים, אני אומר פעם ב-2000, את אוכלוסיית הסיכון. זה מה שצריך לעשות ולעבור לסדר היום. רגע, אבל אני חייב להפנות אותך לדברים שאתה אמרת אצלנו בשידור כשהחיסון יצא. כשהחיסון יצא, כמו אתה התחסנת וצילמו אותך, אני חושב לערוץ 12 מתחסן וכל זה, אבל כשהחיסון יצא, וזה כתבו לנו לא מעט אנשים, אתה אמרת, שהחיסון הזה אולי הוא מרגיע, וטוב שיקחו אותו, אבל שאתה לא בטוח כמה במהירות כזאת אפשר לייצר חיסון יעיל. אתה זוכר את הדברים האלה שאמרת? תראה, אתה מכיר את הביטוי, כל דבר נכון לזמנו. ברגע הראשון שהחיסון יצא, והוא באמת בטכנולוגיה, נקרא לה מאוד מיוחדת, וגם אצל מדענים מעוררת שאלות, שאלתי שאלות, היום אנחנו במצב הרבה יותר טוב, מפני שרבים רבים בארץ ובעולם כבר קיבלו את החיסון, יש תופעות לוואי, זה נחקר, ובוודאי פרופסור רצף לוי בוודאי יעריך, אבל תן לי להביא לך נקודה שוב, אתה יודע, כללית. במדינת ישראל השתבשו סדרי השלטון. אין רשות רגולטורית. הרגולטורים במשרד הבריאות הפכו לעובדי מחלקת המחקר של פייזר. הם חתומים איתם על ניירות, חתומים בשמם. הרגולטור חותם עם הנתינים שלו על נייר ששווה לפייזר מיליארדים של דולרים. הרגולטור חותם איתם על ניירות. השתבשו סדרי השלטון.
אם אני הייתי הרגולטור, הייתי בודק גם דברים אחרים. לא הייתי שפוט רק של פייזר, עם הסכם מושחר, ואני יודע שאני מעריך, אבל זה נקודה חדשה. תן לי. בחיסון הפוליו הוותיק, היום הוא כבר בין 70 שנה, מה שנקרא חיסון על שם סלק, אנחנו עושים את הדבר הכי פשוט. לוקחים נגיף פוליו, הורגים אותו, ומזריקים אותו לגוף. אין סכנה בכלל, כי הוא מת. אבל הגוף מזהה את החלבונים של הנגיף, ומייצר תנגודת חזקה שמצליחה. אין מגפת פוליו מאז שנות ה-50. אבל זה גם המדד, אגב. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים לסמוך על החיסון הזה, כי עברו מספיק שנים מאז שהתחסנו כולם ועוד ועוד דורות, ואנחנו רואים שהם בסדר. יחסים. נכון. ואותו דבר, אף אחד לא יודע, כי משרד הבריאות נעול רק על דבר אחד, אותו דבר בדיוק קיים בקורונה. יש חיסון שקוראים לו קורונה וק. מיליארד בני אדם קיבלו את החיסון הזה. הוא החיסון הכי נפוץ בעולם. ומה יש בחיסון הזה? את מה שאמרתי לך לגבי פוליו. דבר הכי פשוט. לקחו את הנגיף של הקורונה, הרגו אותו, והזריקו אותו. אז זה דבר שמעורר הרבה פחות חששות מאשר הנגיעות בחומרים הגנטיים של הגוף. אוקיי. שבמיוחד אצל ילדים אתה לא יודע מה יקרה. של מי החיסון הזה, הנגיף המוחלש, המומת? של איזה חברה? של איזה חברה החיסון הזה שחיסון מיליארד? אז אני הרי מבין בתקשורת. לא רציתי ישר להגיד. זה מה שנקרא החיסון הסיני. ואז אומרים, סיני? הם בטח שקרנים. אני אומר לך, אני קורא את החומר המדעי שמגיע מסין. הזבל המדעי שמתפרסם במערב, לא מגיע לקרסוליים של מאמרים שיוצאים מסין, כי להם יש אנשים שיכולים לעקוב באמת אחרי החולים. הסינים, אתה יודע, לא רק בשטח הזה, זה החיסון הסיני. עכשיו, מה הסינים עושים? רגע, אני עוצרת אותך שנייה, פרופסור לס, גם בוא נדבר על המספרים הסינים. אנחנו יודעים שמספר המתים בסין נמוך יחסית. מה זה נמוך? 4,000 מתים בכל סין. מה זה נמוך? בוא אני אדבר איתך שוב כרגיל בכללי. כן. בכל מזרח אסיה לא הייתה מגפת קורונה. עד עצם היום הזה. לא הייתה. בסין, את יודעת כמה אנשים כל חודש מתים בסין? כמעט מיליון. מיליון סינים מתים בחודש. לכל אחד יש שם. כמו שיונה וולך אמר, לכל אחד, כל סיני יש שם. לא רק המקרים שהם מביאים בערוץ 12, המקרים של החברה של לוקאץ', סליחה, שכמובן מול מקרים אישיים, אני נעלם דום, אני בוכה ביחד איתם. אבל ככה לא מנהלים מדינה. אז בסין ובכל מזרח אסיה, זה לא מגפה של הגזע הצהוב, זה מגפה של הגזע הלבן, שאין לו הגנה מוקדמת מראש על פני דורות נגד נגיפי הקורונה. ולכן באמת הייתה מגפה קשה, והיא עדיין מסתובבת, קשה, בסדר גודל של מגפת חורף קשה במערב אירופה, בארצות הברית, אבל יצאנו מדעתנו בטיפול בעניין הזה. תגיד, איך אתה מסביר היום אחרי שנה וחצי, איך אתה מסביר באמת, עזוב עכשיו, לא צריך צרכות וכאלה,
איך אתה מסביר שאתה מהבודדים, יש עוד כמוך, אבל אין הרבה כמוך, מערכת שלמה, זה הרי לא רק משרד הבריאות, אנחנו שומעים את הרופאים, אנחנו שומעים את האולפנים, אנחנו רואים את פייזר שמתכוונת לבקש אישור לחיסון לילדים, בני 5-11, ומדברים על אישור כזה בעוד כמה שבועות. היה סרט כזה של אורלי וגיא. איך יכול להיות שכל העולם טועה, או שאתה משוגע, אני לא יודע. איך זה יכול להיות, איך זה מסתדר? אבל תראה, תשמע, תסתכל על המציאות. לפני שנה וחצי, אני, אבל לא רק אני, היו עוד מומחים בנושאי תפקידים ונשיאי אוניברסיטאות וחתני פרס נובל, דקנים של בתי ספר. אבל למה השתיקו אותם? מה שאלת שואל, למה השתיקו את כל אלה החודים? אתה תקשורת, אותך אני שואל. אני אחראי על התקשורת, למה? אותי אתה שואל? לא, מה מניע? מה מניע אותם? הרי לא כולם מושחתים, לא כולם קיבלו כסף. איך יכול להיות שכולם הולכים במצעד איוולת כזאת, איך זה יכול להיות? אף אחד לא מושחת, לכולם יש כוונות טובות, גם שהם טועים, רבים מהם זה קולגות שלי, שאני מכיר אותם, ומעריך אותם עד הקורונה, בקורונה נפרדו דרכנו. תראה, הייתה רפובליקת ויימר, אתה זוכר? רפובליקת ויימר, היו שם גדולי הספרות, האומנות, המדע, ובדרך של חרדה, הצליחו לגרום, אני פעם ראשונה מבין מה קרה אז, זה תהליך דומה, חרדה מול המוות, שאנשים לא מסוגלים, אנשים מנהיגים, אני לא מסוגלים לעצור את עצמם, ולהסתכל, היא יכולה להגיע רחוק, ואתה יכול לשאול למה עכשיו, מה קרה, היו עוד מגיפות, למה קרה? לא, זה אני מסכים איתך, זה בגלל התקשורת והעובדה שכל העולם יכול עכשיו, אפשר להפחיד את כולם ביחד, זה אני מבין. בדיוק, הסינכרוניזציה, שכולם באותו רגע רואים, מרגישים אותה חרדה, נכון. בדיוק, זה עובר אמפליפיקציה, הגברה עצומה, הסינכרוניזציה, זה דבר אחד, שגרם לטירוף הנוכחי, ודבר שני, שגם לא היה בתולדות הרפואה, הבדיקות ההמוניות לבריאים. על זה נדבר תכף. הבדיקות? אני רוצה שתייה אחת. שמה זה מייצר? זה מייצר כאילו תשתית של דאגה, שיש כל כך הרבה אנשים כאילו מומתים. תיקח את השפעת, 20% מהילדים, כל שנה נדבקים בשפעת. 20% מהילדים. אף אחד לא סוגר בתי ספר, אף אחד לא יודע מלבד קצת שם במרכז. אני רואה בלחסן מחלימים, גם את זה אני לא מצליחה להבין עכשיו. רגע, בואו, אני רוצה רגע שנייה רגע לעשות